כאן. שלום אליו. שלום לכם. שמחים ששבת אלינו, לצידך למרבה הצער, אני אומר, לא, אנחנו שמחים שאת כאן, אבל לא עם הסיפור שאת הולכת לספר לנו, היא שרה בחר, שנקצה ב-15,000 שקל. אני מדייק? זה לא רק 15,000, זה 4 שנים לפני זה, אני עוד לא זוכרת. אוקיי, אז מירב, תני לנו רגע... איך בתמצית את הסיפור של שרה? שרה, כמו הרבה מאוד אנשים מבוגרים אחרים, במשך שנים חברות רבות מתקשרות אליה, ופשוט שולחות לה מוצרים בניגוד לרצונה. החברות האלו כבר הכניסו אותה לחובות. יש לה בבית מוצרים שהיא לא ביקשה, לא השתמשה בהם. איך זה קרה? את רוצה לתאר איך החברות פנו אלייך, שרה? תמיד הם היו מתקשרים ומבקשים ממני, אני אשלח לך מתנה, אני הייתי אומרת להם, לא, אני לא רוצה שום מתנה. אני לא זקוקה למתנות. ולפעמים הייתי בוכה ואני מתחננת אליהם לבקש מהם שיבטלו לי את כל העסקה הזו. אבל הם לא עשו את זה. כמה שנים זה מתנהל, הסיפור? כמה שזכור לי, זה הרבה שנים. אנחנו כרגע מסתכלים, עברנו על פירוט כרטיסי האשראי שלה לשנת 2018 בלבד. יש שם 3 עסקאות שאנחנו מבקשים לבטל, והחברות פשוט לא מוכנות לקחת את המוצרים שהם שלחו לה, 15,000 שקלים. רגע, תראי, מירב, אנחנו רואים, מדהים, 0, 0, 0, 0, 0, סך הכל 5,000 שקלים. איך זה יוצא בכלל? איך זה קורה? פשוט שולחים אליה הביתה, ואז תביני באיזה סיטואציה אנשים, אלפי אלפי אנשים, שרה פה, הסיפור שלה מייצג 10,000 אנשים במדינת ישראל. הם שולחים, היא מתקשרת, היא אומרת לחברה, אני לא מעוניינת במתנה, אני לא רוצה את המוצרים, אין לי כסף. בעיה שלך. פונים לחברת כרטיסי אשראי, אומרים לה, אני לא ביצעתי את העסקה הזה, בבקשה תעזרו לי. בעיה שלך. פונים למשטרה, בעיה שלך. איפה יש להם את פרטי כרטיס האשראי שלך, שרה? איך? מאיפה יש להם את הכרטיס אשראי שלך? לא יודעת. לפעמים היו מפתים אותי, אנחנו כבר שלחנו לך את המתנה, רק תני לנו את 4 הספרות האחרונות. וזה ככה... זו שיטה ידועה, שהם מחזיקים חלק ממספר כרטיס האשראי, הם אומרים, את כבר מחויבת, את רק צריכה לאשרר, אין לך ברירה. כן. ואנשים, זו פשוט שיטת מצליח. לא יאמן הדבר. זה מגיע למאות אלפי אנשים. עכשיו, תבינו, זו וואחד תעשייה. רק במאגר התלונות שלנו, זה למעלה מ-120 חברות. וואו. תבינו. עכשיו, ברגע ש... 120 חברות גניבה. ברור. עושק. ברור. מה יותר עושק מזה? תסתכל על המקרה הזה, זה מזעזע. עכשיו, תבינו, ברגע שהפרטים שלה אצל חברה אחת, יש אמבוש מגוון של חברות, הן סוחרות ביניהן במידע הזה, יש קשר בין החברות, והבן אדם פשוט לא יודע איך לצאת מזה. גברתי, את מרגישה שעבדו עלייך? איך זה מרגיש? הרגשתי בזמן, בתקופה האחרונה, מהבנק היו מתקשרים אליי, תבואי תסדרי את האשראי שלך. אז הייתי הולכת, עושה עוד פעם 10,000, עד שהגעתי 40,000 שקל. הלוואות. הלוואות, ומינוס 17,000. תגידי, מה התחושה שלך? ואני לא יכלתי לצאת, אף פעם לא יכלתי לצאת מזה. איך זה גרם לך להרגיש? איך זה גרם לך להרגיש? מאוד קשה, מאוד, ולא פחדתי לספר את זה לבן שלי, ושתקתי. אבל בחודשים האחרונים, הבת שלי אמרה לי, אמא, ככה יש עוקץ לזקנים. אמרתי לה, אז אני אחד מהם. אבל למה לא סיפרת? התביישת או? פחדתי, לא ידעת, הרגשה לא הייתה טובה. זו תופעה מוכרת מרב שאנשים חוששים או ומתביישים ואז הם מסתירים את זה מהקרובים? כמעט כולם. קודם כל זה נדיר שבן אדם מבוגר מוכן לבוא, להתייצב באולפן טלוויזיה, לספר את הסיפור שלו למען עצמו וגם למען אחרים. המטרה שלנו פה זה להילחם על זה ששרה תקבל את הכסף בחזרה. אנחנו פנינו לחברה, עכשיו כבר לא ניתן להשיג אותם. אנחנו, אם צריך, נגיע למשרדים שלהם, נגיע לפרטים של הבעלים, של המנכ״ל. אם צריך, אנחנו נגיע לבית שלו, כי אין שום סיבה שישלחו מוצרים לשרה, שהיא לא ביקשה, ויכניסו את הגברת הזו לחובות. תבינו, היא לא בזבזנית, היא לא בזבזה על עצמה כלום, היא חיה מקצבת צנועה. מה זה מנכ״ל? זה לא מנכ״ל, זה... מה שנקרא, הם לרוב שמים בפרונט איזשהו קוף, מאחורה יש אנשים שמושכים בחוטים, אבל אנחנו נגיע לאנשים עצמם, שיהיה להם ברור, זה לא יעצור פה, יש לנו מתי מתנדבים של 600 אנשים, עורכי דין, חוקרים פרטיים, מתורגמנים. אנחנו נעשה הכל שהכסף יחזור לשרה ולאנשים דומים. לזה הלך 15,000 שקלים, יש אנשים עם מאות אלפי שקלים, ורק חשוב לי, למי שמאזין לנו,
אל תיתנו שום חלק ממספר כרטיס האשראי שלכם בטלפון. רוצים להציע לכם הצעה, שיתכבדו, ישלחו לכם בכתב בצורה מסודרת. לוחצים עליכם לנתק. אנשים מאוד מתביישים, הם אנשים ברור. טובים, לא נעים להם לנתק. ביותר לציין אגב מרב שהם לא... אין תגובה. הפניות שלנו נענו בכלום. ואנחנו נמשיך לעקוב אחרי הסיפור הזה. אגב, המשטרה, המחוקקים, המדינה התעוררה. חצי כוח, אבל אנחנו לא נסתפק בזה שאין פה תגובה, שיהיה ברור לבעלים של החברות האלו, שאם הוא לא ייצור איתנו קשר, אנחנו נגיע אליו. טוב מאוד. הגברת בחר ומרב כהן, תודה. גבירותיי שהגעת אלינו לאולפן, ותודה שהסכמת לספר את הסיפור שלך. תודה לכם.